ואז בום למיטה. מה קרה? זה מה שאני עושה. על הארוחה המאוחרת, החלטה מוקדמת, שלום. אני וזלי יושבים. מה את עושה, מאמה? גדול. כן, יושבים, יוצאים החוצה, יושבים סיגריה, חוזרים, שעמם לנו. פתאום את כזה, יש לך הרגשה כמו פעם שהיה לך איזה כמה דקות כזה של עצמך. איפה מאי? כאילו יותר מכמה דקות. מאי, מאמה? היי, בייבי. אבל גם אני עושה את זה. כן. פאפ. אני נותנת לה לאכול, כאילו, פאפ. לחץ ממש לכיוון האוכל שלנו. בדרך כלל 11, 10:30, 11. הפעם היא הסתפקה בארוחה שלפני, וקילחתי אותו. אני גם נפלתי פעם אחת, אמרתי, מה? מ-9 עד הבוקר? אם תאכל לך, אם תהיה רבע, היא תקום. פאפ. מי מצלם אותך, אמא? איך עם הרגליים? איך היא שוחה יפה. פאפ. טוב, נצא אותה? כן, חשבתי לה, הבנתי, תקצת על המגן שלא לקח.